בעשרה דף קה hey, השום מתחיל בעזרת השם במשנה שבסוף הדף הקודם. במשנה הקודמת למדנו, אדם מוכר לחברו בייסקור אופור מידו בחבל, הצריך להיות קור מדויק. אם יש יותר או פחות, אז צריך להתחשבן. מה קורה אם אמר לו בייסקור אופור אין חוסר אין יסר? אז אם יש חריגה של עד ועקב לכל לקורסו, הגיעוי. מה קורה אם הוא אמר את שתי הלשונות? אז כאן נראה שהתנא של משנתנו בנאנוס, הוא סובר שכשאדם אומר שתי לשונות בתוך כדי דיבור, אז הוא חזר בו, תפוייס לשנה אחרן, והלשון השנייה היא הכובעת. ולכן, אומר התנא, אם הוא אמר, בייסקו רופו, מידו בחבל אני מוי חלוך, אין חוסר, אין חוסר אין יסר, אז ביטל אין חוסר אין יסר, את מה שהוא אמר לפני זה מידו בחבל, ולכן אפילו פי חסרוי ולסו, אוי אוי סירוי ולסו, איגיוי. אם הוא אמר להפך, בייסקו רופו, אני מוכר לך, אין חוסר אין יסר מידו בחבל. ביטל מידו בחבל אין חוסר אין יסר. ואפילו אם פי כלשהו ינקה, אם מותיר כלשהו יחזיר. דברי בנאנוס. אבל חכומים חולקים עליו כמו שמיד נראה. ונראה כאן, מחלוקס מאידס חכמים. אומרת הגמורה עומר אבייה בברמם לעומריו. חולקינולו חבי רוב על בנאנוס. הם מסתפקים, האם תפויס תפוייסלו שרישן? והוא לא באמת התכוון לחזור בו. והלשון הראשון היא הקובעת, או שמא, תפויס לו שנה אחרין, כי הוא חזר בו. ממילא מה עושים מקרה של ספק? חולקין. אז גם המקרה שלנו, יצטרכו לחלוק בחלק של הספק. מדגיש הרשב"ם, רב אומר רק חולקין על חבי רוב, אבל הוא עצמו באמת, הוא סובר שהלוכי לא כבנאנוס רב, כמו שנראה לאלון. שואל את הגמור המייקו, מה שמנו רב? מה הוא משמיע לנו? שכחויים חולקים עליו? תניניה. זו מישנה מפורשת מהסכת בו מציא בפרק השואל. שם שנינו אדם שהשכיר בית לחברו לשנה, ב-12 זהובים. בזמנם לא היה לוח קבוע, אז מה קורה? באמצע השנה החיליטו בזן, מעברים את השנה, נוסף עוד חודש אדר. ברו לסויכר, הסויכר רביח עוד חודש, כי השכירות היא לשנה. מה קורה עם מסכירו לחודשים? הוא אמר לו, כל חודש זהוב לחודש. אז כמובן ברו השעון, או ברו למאסקר. אם אתה רוצה לגור עוד חודש, תשלם עוד זהוב. אז שם שנינו מייסה בציפוירי, בעיר ציפוירי היה מעשה, ביחוד שסוחר מרחץ מחווי הוא אמר שתי לשנות סותרים, הוא אמר לו בשני מוסו זהובים לשונו, דין עזוב לחוידש. ונתעברה השנה, ונהיה ספק מה קורה, ובו מייסה לפני רבו נשימה מגמליאל, ולפני רבי יוסי ואומרו יחלויקו אס חוידש היבו. כיוון שספק אם תפויס לו שיריש תפויס תפוייס לו שנאחרין, אז חצי. הוא יגור גם בחודש העיבור, והוא ישלם רק חצי מהסכום חצי זהוב. אז רואים שחכומים, דהיינו רב שם גמליאל, רב יסי, חולקים על בנאנוס. אז מה הרב בא להשמיע לנו? עונה הגימורי, אם מאוסון, אם רק קהלנו את המשנה שם, אמה ואמיניה, הייתי אומר, שהם לא חולקים עליו. שם גם בנאנוס מודה שיחלו למה? אוסון הוא, כי יש לנו באמת שתי צדדים איך לפרש את מה שהוא הוסיף ואמר, דין עזוב לחודש. דאי למימר מהדה מהדא בי, הוא חזר בו. הוא התחיל עם שכירות של שנה, והוא עבר לשכירות של חודש. ואז תפויס לו שנה אחרון וניסע ברו למאסקר, המאסקר מרוויח את חודשוי בו. ואיכא למימר פרושיקא מפרש, הוא לא התכוון לחזור בו. הוא נשאר עם השכירות הראשונה, שכירות שנה י"ב זו לשנה. הכור רצה להדגיש לו ששכירות חודשית ולא שנתית, לא לגבי הסכום כמה משלמים, אלא אומר הרשב"ן, נפקי מיניה לשתי דברים. קודם כל, שכירות אין לו משתלם מס אלא בסוף. אז אם זו שכירות שנתית, הוא ישלם לו רק בסוף השנה. לכן הוא הדגיש לו, דין עזוב לחודש, אני רוצה בכל חודש לשלם לי. גם, אם זו שכירות שנתית, אולי הוא יכול לחזור בו באמצע. אם זה כל חודש, הוא יכול לחזור בו. ממילא, כיוון שייתכן שתפוייסלו לא אחרון, כי אולי הוא חזר בו. ייתכן שתפוייסלו לא של ראשון, הוא רק באה להוסיף, הוא לא התכוון בכלל לחזור בו מזה ששני מסוזים ללשון, או גם אם זה יתעבר. ולכן יחל אבל לא כמשנתנו דבדי רבים. כאן לא שייך לומר שהוא התכוון לפרש, אלא יש כאן ברור שתי לשונות שסותרות זו איזו. איימלוי, אולי חכויים לא חולקים על בן אנוס, וגם הם מודים לו שתפויס לשנא אחרויים. קו מאשמא בא רב להשמיע לנו? לא, חלוקי בלוב. כי באמת שם, המסכת בו מציע, הטעם הוא משום שהסתפקו, האם תופסים לנו שנא אחרויים או לא שנא ראשון, כיוון שבתוך כדיבור אמר את שתי הלשונות, אין ידוע על איזה נתכוון יותר. ולא משום שיש צעד שפירוש שכה מפרש. עד כאן דברי רב, שלפי חכמים יחלויקו. שיטה שלישית, שמואל, הוא גם סובר בעיקרון כמו רב, שחכמים סוברים שזה ספק, השאלה מה עושים בספק, אז רב אמר שיחלויקו. לא אומר רב יהודה מר שמואל, זהו דבר רבי דנוס, אבל חכמים אומרים, הלך אחר פה חויס שבו לשוינויס. כיוון שזה ספק, אז לא כמו סומכוס שמו מונמות בסופק חולקין. אלא כחכמים, אמר מי צי מחבי רוי אולו ורעי. ממילא בנידוננו, במשנה שלנו, אומר הרשב"ם, אחר אותו הלשון שמפחית כוחו שלו כח, אחרי לשון זו תלך, דמספקא ליתפוס של רישנו יאכון, ויד המויכה שהוא מורזק בקרקע שלו על העליינו. הרשב"ם אומר לאלון, שמדובר גם שהוא כבר קיבל את התשלום. אז הוא מורזק גם בקרקע שלו, וגם בתשלום שהוא קיבל על הבייסכור. ולכן, אם הוא אמר לו מידו בחבל, ואין חוסר אין יסר. וכבר שילם הלוקח כמו שאמרנו, אז רואים. אם הותיר כלשהו, אז אומרים, אמר מידה בחבל. הלוקח לא מוחזק, אז תחזיר. אם פיחת כלשהו, אז לכן הוא אמר, אין חוסר אין יסו. כי הוא חשש, שמא אין כאן באזכור, אבל הוא אומר לו, אמר, אמרתי גם אין חוסר אין יסו. והגיעו. ממילא, המועץ מחבלו וראייה, ותמיד לטובת המויכו. בקשה גימורה, אם נבחין, רב אמר, חלוקינו לו חבירו ולבננוס. למה הוא אמר כזה לשון? כי הוא בא לומר, חלוקין, אבל לא, אל תחשוב שהלכה באמת כמו חכמים. הרב עצמו פוסק כמו בנאנוס. שמואל אמר לשון אחרת, זו דברי בנאנוס, אבל חכמים או אימרים. למה הוא אמר כך? כי הוא מתכוון לומר, זו, ולא הסביר לי. פשטס הכוונה שהוא מתכוון לומר שהלכה לא כמו בנאנוס. לא ייתכן שככה אומר שמואל. והוריו הוא שמואל דאמרת תרוויו, אדם שאומר לחברו, קור בשלושי שמנים או יחלוך. כבר הזכרנו זאת ליל. הוא מוכר לו קור של תבואה של 30 שאו 30 סלעים, 30 שקלים. הוא מתחיל למדוד ולמשוך יוכוי לארזבוי אפילו בשאו האחרינו. אפילו שלויקח כבר משך 29 שאו, זה עדיין לא משיחה, הוא לא קנה כלום, כי הכל זה מקר אחד גדול. ממילא יכול המוכר לחזור בו אפילו בשאה האחרונה, אחרי שהוא משך 29 לפני שהוא משך את השאה האחרונה לחזור בו. אם הוא אמר קור בשלושים. שאו בסלע אני מוי חלוך, הוא פירט כל שאה בסלע, רישיין רישיין קונו. כיוון שהוא אמר שאו בסלע, אז כל שאה ושאה זה מקר בנפרד, אז כל משיחה של שאו, אז הוא קנה את השאו. אז מה רואים? האדם הזה אמר שתי לשונות סותרים. הוא אמר כור בשלושים, מקח אחד גדול של כור. שעד שלא תמשוך את כל השלושים, לא, לא תקנה כלום. מצד שני אמר שאו בסלע. ושמואל אומר תפוייס לו שנה אחרוין, רישן רישן קונו. זאת אומרת שהוא פוסק כמו בנאנוס. אלא אומרת הגמורה בהכרח זו וסבירה לי. אפילו ששמואל אמר זו דברי בנאנוס, אב ולכככויים אומרים, הוא לא בא לומר שההלכה לא כמותו. באמת הלכה כמותו. הוא רק בא לומר לנו שכככויים חולקים עליו. שואלת הגמורה מי סבירה לי? כי את הגמורה שואלת להפך. וכי שמואל סובר כדעז בנאנוס שתפויס לו שני אחרים. ואומר שמואל, על המשנה שם בפרק השוער שהזכרנו במעשה של המרחץ, שפסקו רבי שמעמלי ורבי יוסי שיאכלו יקס חודש בא שמואל ואמר, מדובר שם במקרה מסוים, בבו באמצע החוי דשסקינן. זה ספק, האם תפויס לו שנה נאחרים. כמו ששמואל אמר, שכחורים כך סוברים. ולכן, מה שאמרו שם יחלויקו, מדובר, שהוא הגיע באמצע החודש. חצי חודש הייבו הוא כבר גר, חצי חודש עדיין לפנינו. ואז המזכיר בא ואומר, או שאתה יוצא מביתי, או תיתן לי את השכר לכל החודש. אז כשיש לנו ספק, אנחנו אומרים, עמד מומן רחז קוסוי, משהו כבר גר, אתה רוצה שהוא ישלם לך? חצי זהוב? לא. אמרו יצא מחבר, לבוא ראי? אולי? תפויס לו שרישן. ואז יש לו כן זכות לגור גם בחודש העיבור. מצד שני, את החצי הבא של החודש עדיין לא גר, אז או יצא או ישלם. כי עמד קרקע כס בעליו, כי אולי תפויס לו שני אחרים. אבל באמת, בוא בתחיל עשר חודש, עוד לפני שהגיע חודש העיבור, הוא מגיע ואומר, דע לך, אני לא מסכים שתגור בחינם בחודש העיבור. כולו למאסכיר. או ייצא או ישלם, כי עמד קרקע בחזקה זבאליה מקרה ספק. מאידך, אם הוא בא בסוף החודש, כבר גר את כל חודש העיבור, כולו לסויכו, כי עמד מומון על חזקו סויב, אי אפשר להוציא כסף זהוב נוסף. עכשיו כך, כמו שהרשב"א מסביר, שמואל לא רק בא לפרש באיזה אופן הם דיברו, הוא בא לומר שככה לוכה, איך רואים זאת? כי שם בפרק השואל, למה שמואל אומר זאת? כי לפני זה מובא שרב אומר, כמו שהגימורת תביא עוד מעט, אם אני הייתי שם, לא הייתי פוסק, שיחלויכס חודש או עיבו. אני הייתי אומר כבנאנוס, שככה לא חה, תפויסלוש נחרין, ומילא כמעט שלשון האחרון היה, שדין עזוב לחודש, הוא צריך לשלם לו, או לצאת או לשלם. מאידך אבנחמן אמר, שההלכה גם לא כמו אותה משנה, כמו הפסק של רבי עיסאו אשר גמליאל, כי הוא אומר, שתמיד הוא צריך לשלם, כמו שנראה. לא יחלויקו, או שהוא יוצא, או שהוא משלם על כל החודש. למה? כי זה באמת ספק, לא כמו רב, אלא במקרה של ספק, מעמידים את המרחץ בחזקת הבעל בית. על זה שמואל בא ואמר, אפשר לדחוק ולהעמיד שהם מדברים שהוא הגיע באמצע החודש. למה הוא דחה כך? כי הוא רצה לומר שככה לוכה. את אומרת ששמואל לא פוסק כמו בנאנוס. אלו אמת לאוילום זו ולא הסביר לי. כמו שאמרנו, שמואל אמר זו דברי בנאנוס. אבו הולך חכמים מוהמות אומרת שהוא בא לומר שהלכה לא כמותו. הלכה כמו חכמים שספק ברגע שזה ספק, אז עליך עלי חכה פוכה שבלשוי נויס. עלי המורזק, הוא, הוא נשאר המורזק. מה שאלנו, שרב ושמואל אמרו שרישן רישן קונו, שאם הוא אמר כור בשלושים שאו בסלע, זאת אומרת ששמואל פוסק תפוייס לו שנאחרון? לא זה הטעם שם. הוא עדין אם הוא אמר להפך. הוא עדין אם הוא אמר שאו בסלע, כור בשלושים גם רישן רישן קונו. למה? כי החשבון הוא אותו חשבון. וורסום במרחץ, טיים במאי. למה אמרנו שהיא שיאכלויקו את חודש העיבור? משום דת טופיס. כמו ששמואל העמיד, הוא הגיע באמצע החודש, הוא תפוס בחצי והוא תפוס בחצי. הוא הדין בנידון משנתנו, לפי חכומים, אמרנו, הולכים אחר פחוש שבו לשויינויס, כאמוריך המוחזק. הוא גם כבר קיבל את הכסף על הביסקור, וגם הקרקע בחסקס בעוליו, לכן, תמיד לטובתו. או חנאמה, במעשה של קור בשלושים שעמסו בסלע. אתה יודע למה שמואל אומר רישין רישין קונו? או טופיס. משהו כבר משך, הוא תפוס שתפויס לא שנאחוין, ולכן אי אפשר להוציא ממנו, ייתכן שתפויס לא שרישן, אבל נשארים אצל המורזק. ממילא, הוא עדין מה אמר להפך, אם הוא אמר סו so, בסלע קרובה לא, שלו, שימא שוב יש לנו ספק, האם תפויס לא שריש או תפויס לא שנאחוין, ומשהו מורזק, הוא כבר מורזק. למעשה, הגמר יכול היה לומר תירוץ אחר, שבאמת שמואל סובר כמו בנאנוס, רק במרחץ, יש ספק האם באמת הוא מתכוון לחזור בו ותפויס לא שנאחוין, או שמא בא רק לפרש, כמו שב הוא ברק להוסיף שהשכירות תהיה חודשית, שישלם לה כל חודש, והוא יוכל להוציא אותה באמצע. אז הרשב"ם אומר שהגימור לא רצתה לענות כך, שלוש טעמים הרשב"ם אומר למה הגימור לא רצתה לומר אה, אין שום. והרשב"ם מסכם גם על אוכל למייסי. לגבי מרחץ, אז אין על לא כמו רב שהזכרנו, שהוא אומר שיעיב נקולה למאסקר כתבו איסלו שנאחרון כמו בנאנוס, ולא כשמואל שהוא העמיד לבו באמצע החודש, אלא כרב נחמן. רב נחמן חולק והוא אומר, הלכה לא כמו אותה משנה שיחלויקו, כי קרקע בחזקה אז בעלו יימדס. ואפילו שהוא כבר גר כל החודש, אנחנו אומרים, הספק לא עכשיו נולד אם הוא צריך לשלם או לא. הספק היה בתחילת החודש. האם יש לו זכות לגור, או אין לו זכות לגור. ואז אנחנו אומרים, עמד קרקע על חזקו זה, ואין לו זכות. אז כשהוא גר, הוא גר בביתו של חברו, צריך לשלם לו. ממילא, לפי רב נחמן, לא משנה אם הוא אמר קודם את הלשון של... י"ב לשון או אחר כך את הלשון של זהוב לחודש או שאמר להפך. כי בכל מקרה יש לנו ספק האם תפוייסלוש נאחרוין או תפוייסלוש ראשון. ובכל מקרה, כמו ששמואל אמר, רב נחמן סובר כשמואל שהוא הרבו. במקרה של ספק, הליך אחר המורזיקה, כי הוא סובר לא כמו שמואל רבו. שכאן אנחנו אומרים, משהו כבר גר, הוא מוחזק, משהו עדיין לא גר, אז בעל הבית מוחזק, לא. תמיד בעל הבית נחשב מוחזק במרחץ שלו, כי זה שורש הספק. אז הלכה כמו רב נחמן, שלא היא לא מצטרך לשלם על חודש העיבור, או אם עדיין לא גר, שייצא. לגבי משנתנו, אז גם, על לא כמו בנאנוס, אלא כמו שמואל ורב נחמן, שספק מקרקע בחזקס בעלו אימדס, ולכן עלייך חפוכו שבלשוי נויז ויד המויכר לעליינו. לגבי כור בשלוי שמשואו בסלע, אז כיוון שזה מטלטלים, אז גם רב נחמן מודה, מה ששמואל אמר, רישן רישן קונו, כי משהו תפוס הוא תפוס, רק בקרקע אומרים שהמורקם הוא המורזק, אבל במטלטלים מי שמחזיק ביד אז הוא לוקח כבר משך, את כמה שאו שהוא משך, הוא כבר משך. ויהיה הגימור עומר אבונה, אמרה בי רב, אמרו בישיבתו של רב. הרשב"א מציין שהגימור מסנדרין אומרת, אמרו בי רב, מי זה? רבונה, שהוא תלמידו של רב. אז הגימור מבקשה, הרי מוצאים, כמו, כמו בממרש שעכשיו נראה, שרבונה עצמו אומר, אמרו בי רב, לכן הגמור אומרת שהכאן שכתוב עמרא ברב, הכוונה לרבאמנונה, שהיה תלמידו של רב, והוא אמר הלכה משמו של רב. אז מתי שאומרים עמרא ברב, זאת אומרת רבאמנונה משמו של רב. אז עומר אבונה עמרא ברב. ונקדים ונאמר, יש מטבע שנקרא איסתירה, זה סלע מדינה, זה חצי דינה, רשב"א מחשב את כל החשבון, שיוצא 96 פרוטות. יש מעה, מעה, יש מעה כסף, אבל סתם מעה היא מעה נחושת, זה פרוטה. אז מה קורה? אדם אומר לחברו, בכמה אתה רוצה למכור לי את החפץ הזה? אז הוא אמר לו, איסתירה, שזה 96 פרוטות, מאומואה, מהמאות, מהפרוטות, והתרצו. הוא משך, אז כמה הוא צריך לשלם לו? מאומואה, כי זו הייתה הלשון האחרונה, מאומואה. אם הוא אמר להפך, בכמה אתה מוכר לי את זה? אז הוא אמר לו, מאומואה, איסתירה, והתרצו, אז הוא חייב לו איסתירה, שזה 96 פרוטות. כך רב אמנונה אמר בשם רב, אומרת הגמור, מה יקום אשמנו? מה, מה הוא משמיע לנו? שתפויס לו שני אחרים, כמו בנאנוס, בלשון האחרונה הייתה מהומוי אז מהומוי, אם הלשון האחרונה הייתה הסתירא אז הסתירא, או עומר רב חודש זימנה. מתי רב אמר זאת, שלחה כמו בנאנוס? בעומר רב, כמו שהזכרנו, הוא התבטא על המשנה שם, בפרק השאייל, אי אבוי יוסם, אם אני הייתי בציפוירי, במעשה שהגיע לפני רב שם גמלי ורב יויסי, והם אמרו יחלויקו, אבי יבנה כולה למאסקר. הייתי אומר שחודש היבוא למאסקר, או שהוא לא י כי תפויס לו שנה אחריים, והלשון האחרונה הייתה דינר לחוידש. אז רואים שרב פוסק כמו בנאנוס, למה צריך לומר גם את ההלכה הזו? עונה הגימורי. מה עוד את אתיימי? הממרה הזו הייתה ממר מאוחרת יותר, אומר הרשב"ם. הממרה הקודמת של רב, היא אבוי יוסון, אם היה לנו רק את זה הייתי אומר, זה לא משום תפויס לו שנה אחריים, אלא פירוש יקום מפרש. אני אומר, הוא לא התכוון לחזור בו, הוא התכוון רק לפרש את דבריו. הוא אמר לו י"ב זהוב עם לשונו, כי הוא באמת התכוון זהוב לחודש. רק הוא אמר י"ב זה שנה. ואז הוא תפס את עצמו, אולי השנה תתעבר. אז הוא אומר לו, מה שאמרתי לך שנה בי"ב בי דינר, לא התכוונתי לשנה מעוברת. אלא התכוונתי בשנה פשוטה של דינר לכל חודש. וככל שאני אומר, ככל שאני יכול לומר שהוא מפרש את דבריו הראשוני והוא לא חוזר בו, אז עדיף לומר כך. ולכן... כאן הולכים החלוש נכון, כי זה מפרש. אבל המקרה שרב אמנון אמר בשם רב, אמר רבי רב, אדם שאמר איסתירא מהומואי. אז איסתירא זה 96 פרוטות. זה כאילו שהוא אמר 96 פרוטות, גם בקיצור אמר את זה איסתירא, אז אי אפשר לפרש. אז הוא אמר 196, 96-100. אז ייתכן ששם רב יאמר כמו שמואל, שהלוכה כמו חכמים שחולקים בבן אנוס, ונלך אחרי המורזק. קומש מלון רב שהוא סובר כבננוס. ולכן גם בהסתירה ביומו להפך הולכים אחרי הלשון האחרונה. הרשבא מציין שהסוגיה שלפנינו נמצאת גם מסכס בו מציע פרק השועל ושם רש"י הקודוש רבנו זקני זצ"ל מפרש באופן אחר אבל הרשבא אומר לא הנה לי כלל והוא מפריך את פירושו של רש"י ומסכים לפירוש שפירשנו. מסכם הרשבא עוד נקודה מעניינת אמרנו ליל שרבו שמואל דאמרי תרוויו, אם הוא אמר כור בשלושים, שאו בסלע, אז אם הוא משך, כמה שהוא משך, רישן רישן קונו. אז נכון שרבו שמואל אומרים, שניהם אותו דבר, אבל כל אחד יש לו טעם אחר. במקרה הזה הם משתווים בדין, אבל לא בטעם. לפי רב הטעם הוא כתפוי לא שלוש נחרים. וכיוון שהלשון האחרונה הייתה שאו בסלע, אז זה כך שכל שאו בפני עצמו. לפי שמואל זה ספק. וכל מה שאמרנו רישיין רישיין קונו, כי מה שתפס תפס, כהלכה ככה חורם, לא כבנאנוס. ממילא יוצא, יוצא נפקא מיני, מה יקרה באופן הפוך? אם הוא אמר שאו בסלע קור בשלושים, אז לפי רב תפוי שלושים האחרון, וככל שהוא לא משך את כל הקור, עדיין יכול לחזור בו. לפי שמואל גם במקרה כזה זה ספק, ורישיין רישיין קונו, עד כאן דף קופי.